טוב, חברים, בוא נראה. לא 72, 75, בסדר. תראו, פה כתוב 2 וחצי x כפול 2. פה כתוב 2 ורבע x כפול מה? 8. פה כתוב 2 ב... אני אקרא לשתיים ברבע x t, מתאים לך? ואז שתיים בחצי x זה בעצם יהיה שתיים ברבע x בריבוע, ולכן יהיה t בריבוע. אז אני מקבל שתי t בריבוע מינוס שמונה t מינוס t פלוס 4. 2 t בריבוע מינוס 9 t פלוס 4. או ש-t שווה ל-4. ואז 2 ברבע x שווה ל-2 בריבוע, ואז x שווה ל... 2 ברבע x שווה ל-2 במינוס 1, ואז x שווה ל-מינוס 1. אוקיי? אז זה היה תרגיל ה-72. עכשיו ל... איך ראית? יש לי טריק קטן שאני אצלם בפרק, אני לא יכול להסתכל. זה לא כלול במחיר החבילה פה, אני מאוד מאוד רוצה. עד טרינום... אם אתם רוצים בסוף השיעור כל אחד שקל לשולחן, חצי שקל. 75. נכון 75 ידידי? כן. 25 בחזקת x מינוס 1 מינוס 6 כפול 5 בחזקת x מינוס 1 וחצי. דרך, התרגיל הזה קשה מסיבה אחת באמת פשוטה שנקראת אין לי מחשבון. כי אם היה לך מחשבון אז לא היה לך בכלל בעיה לפתור כאלה תרגילים, אבל אין לנו מחשבון, צריך להתמודד. תראה, פה כתוב 25 בחזקתו של x חלקי 25, ופה כתוב 6 כפול 5 בחזקתו של x חלקי 5 בחזקת 1 וחצי. עכשיו תסתכל קצת משחקים של מספרים. פה כתוב 5 בשני x, פה כתוב 5 כפול 5, שזה שורש 5 כפול שורש 5, פה כתוב 6 כפול 5 ב-x, פה כתוב 5 כפול שורש 5, כי 5 בחזקת 1 וחצי זה 5 בחזקת 1 ועוד חצי, שזה 5 בחזקת 1 כפול 5 בחזקת חצי, שזה 5 שורש 5. ואז אני קורא לזה קודם כל t, ולזה t בריבוע, את זה אני אכפיל פי 1, את זה אני אכפיל פי שורש 5, ואת זה אני אכפיל פי 25 מקבל. t בריבוע פחות מה? 6 שורש 5 של t פלוס 25 שווה ל... 0. פה מסתתר t מינוס 5 שורש 5
מינוס שורש 5. אז או ש-t שווה ל-5 שורש 5, או ש-t שווה לשורש 5. האם אני צודק עד לכאן? אז t, מה זה t? 5 באיזו חזקה של x שווה ל-5 באיזו חזקה, ולכן x שווה ל... או ש... שווה ל... x שווה ל... טוב, זה היה תרגיל 75, סיימתי. איזה עוד תרגיל? 81. הוא למצוא את המכנה המשותף של 25 ו-5 בחזקת 1.5 שהוא 25. בגלל זה כתבתי את ה-25 בדרך מאוד מעניינת, כדי לחשוף את מרכיביו יחסית לחבר השני. 81, 64 בחזקתו של x פחות 8 שווה ל-7, 4 ב-x פחות מה? פה כתוב 4 בחזקת 3x פחות 8, 7, 4 ב-x פחות 2, 4 ב-x שווה w. w בשלישית פחות 2 בשלישית שווה ל-7, w פחות 2. w פחות 2. w בריבוע. ועוד 2W ועוד 4 מינוס 7W פחות 2 שווה ל-0, כמובן שהשתמשתי במשחק כפלאו וקוצרה. נוציא את W פחות 2, מקבל W בריבוע ועוד 2W ועוד 4 פחות 7 פחות 3 שהם טרינור, W פחות 2 W ועוד 3W פחות 1 שהם או שהם 2 ב-2 x, ולכן x שווה למה? חצי. זה נותן לנו כלום. ולכן x שווה ל... ואלה התשובות. כמובן שבלי נוסחת כפלה או מקוצרה פה, זה לנו קצת קשה לעבוד. עשית זה בדרך אחרת. שיעורים. עשית בדרך אחרת? זה יצא לך טוב? כן. מלך. קודם כל נכתוב שיעורים, 81 זה היה.